שלום לכולם ושבוע טוב. תודה רבה שהצטרפתם ליוזמה שלנו, להפגנה הווירטואלית הגדולה ביותר אי פעם בישראל, למען הדמוקרטיה. בעקבות דאקה עמוקה לאור המתקפה והפגיעה בעקרונות הדמוקרטיה, החלטנו לעשות מעשה. ולשמחתי, למרות המצב, ומתוך הבנה שאנחנו זקוקים לדמוקרטיה חזקה, גם ביום שאחרי משבר הקורונה, תוך 48 שעות הצטרפו אלינו יותר מ-150 אלף ישראלים וישראליות שעומדים יחד בצבא ההגנה על הדמוקרטיה. הבוקר, לראשונה מזה שנים רבות, לא הלכתי לבית הכנסת. כמו יהודים דתיים רבים, נשארתי בבית על פי הציווי של ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. ובאופן סימבולי, פרשת השבוע נקראת פרשת ויקהל, ונפתחת בפסוק ויקהל משה את כל עדת בני ישראל. דווקא בתקופה הזו, בה אסורה עלינו ההתקהלות, יש לצערי מי שבוחר לנצל באופן ציני ובאישון הליל את השבר הזה, כדי לפגוע ביסודות עליהם הוקמה מדינתנו. ואז חובה עלינו לשאול את עצמנו כיצד למרות ההפרדה הפיזית זה מזה, וכן אני מתגעגע לאמא שלי שצופה בי עכשיו ולא ראיתי אותה הרבה זמן, אנו יכולים לשמור על חוזקנו כחברה ולהילחם יחד ברוח הרעה הזו. כיצד אנו יכולים להתקהל יחד למרות המגבלות? כיצד אנו הופכים מאני לאנחנו? דווקא ברגע הזה שנדמה שכל אחד ואחת מאיתנו מבודדים איש איש בביתו. והנה בימים האחרונים אנחנו מוכיחים שהיחד שלנו מתגבר על כל מכשול, והרוח שלנו חזקה מהקיום הפיזי. בזכות ההפגנה הענקית הזו, ובזכות יוזמות אזרחיות נוספות, אנו נגרום לכנסת להיפתח עוד השבוע, ולוועדות הכנסת להתכנס ולפקח על הממשלה, כמו בכל דמוקרטיה תקינה. בהמשך התפילה הבוקר, בירכנו את ברכת החודש, כאשר השבוע יחל חודש ניסן, חודש בו ישראל יצאו לאחר 400 שנה מעבדות לחירות. עבדות ישראל במצרים היא אירוע מכונן בהפיכתנו לעם. בכאב רב אני אומר שאני חושב שאם אדם זר שאינו מכיר את התורה היה חי בשנים האחרונות בישראל, ייתכן שהיה חושב שהציווי הנפוץ ביהדות הוא שנוא את הגר, או והסתת נגד רעיך. לצערי בשנים האחרונות אנו עדים לגילוי הסתה וגזענות, ושוכחים שהציווי הנפוץ ביותר בתורה, זה שמופיע 36 פעמים, הוא זכור כי גרים היינו בארץ מצרים, ולאהוב את הגר. יש לי מחלוקות עמוקות עם חלק לא מבוטל מחברי הרשימה המשותפת. אך כ-600 אלף אזרחים ואזרחיות שהצביעו להם, הם קולות שווים לקול שלי, וראוי שיקבלו ביטוי. מי שאמר השבוע שחברי כנסת ערבים לא יכולים להיות יושבי ראש ועדות בכנסת, הוא זה ששכח מה זה להיות יהודי, והוא זה ששכח מה זה להיות דמוקרט, וכנראה שגם שכח מה אמר מנהיג הימין זאב ז'בוטינסקי. לו היה לנו רוב יהודי בארץ, היינו קודם כל יוצרים פה מצב של שוויון זכויות גמור, מוחלט ומושלם, בלי שום יוצא מן הכלל יהודי או ערבי. כל הדרכים פתוחות בפניו. מה הקשר בין ז'בוטינסקי למה שעושים היום? בימים אלו אנו מסיימים בפרויקט 929 של הרב בן אילאו, את ספרי שני נביאי החורבן, ישעיהו וירמיהו, אשר מזהירים מחורבן הבית במידה שלא תיפסק השחיתות, רדיפת הבצע והפילוג. וכך אמר הנביא ישעיהו, שריך הסוררים וחבריי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים, יתום לא ישפטו וריב אלמנה לא יבוא אליהם. אנו, הרוב המתון בישראל, אך אסור שנהיה הרוב הדומם. אנו נמשיך להשמיע את קולנו ולהילחם על צביונה של ישראל כיהודית ודמוקרטית. ונסיים בברכה בברכת החודש, יחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, לססון ולשמחה, לישועה ולנחמה,
לפרנסה ולכלכלה, לחיים טובים ולשלום. תודה רבה לכל השותפים, לברית הישראלית, לתנועה לאיכות השלטון, מרכזים לצדק חברתי ועוד עשרות ארגונים ועשרות אלפי ומאות אלפי ישראלים שהצטרפו אלינו. תודה רבה לכם בבית ושבוע טוב.